דף ח. איזה שורה אנחנו? חכה אלוקים. מה? הציטוט שחכה אלוקים. הציטוט שמתחיל שחכה אלוהים. אז איך זה מתחיל? אבל... תחילת משפט. שחכה אלוקים. מה התחלת המשפט? שחכה אלוקים. שחכה אלוהים. היו הגויים בהם. נכון? שכחי אלוהים. ההכרה. גם אצלי כתוב ההכרה. אז זה אחרי שכחי אלוהים? ההכרה. כמה שורות אחרי שכחי אלוהים? לפני. לפני שכחי אלוהים. ההכרה. וכן, הנושא שלנו הוא התרבות הישראלית. כלומר, אנחנו בדרך להקים מדינה. כמובן, מדינה זה יישוב הארץ. קיבוץ גלויות, הקמת מדינה, צבא, כלכלה, אבל מדינה זה גם אופי, אמונה, תרבות, אידיאל, אחרת. בשביל מה לנו מדינה? אפשר לגור באמריקה, אלא כל מדינה יש לה אופי מיוחד. כמו שיש לכל עם ועם, כל עם יש לו אופי, כל עם יש לו אופי לאומי, כל עם יש לו שר של העם, מלאך של העם, והוא צריך לבנות את החיים שלו עד על פי האופי הזה. שתיים, מה האופי המיוחד של עם ישראל? אמונה בשם, השם אחד. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. שמע ישראל השם אחד. וכמובן, על פי זה גם מנהלים את כל החיים. קושיה. ויש גם גויים שמאמינים בשם אחד. יש נוצרים, מוסלמים, וסתם אנשים לא דתיים. אז מה ההבדל? תשובה. ההכרה כי יש תוכן פנימי גדול, כללי, כללי להוויה, כי יש אל אחד, גדול ונשגב, גדול ונישא על כל אלוהים. אלאה דאלהיה, נבוכדנצר, די מדרי, אם בישרא לא יטועה, מדורו עם בני אדם, לא מגיע, הוא לא גר איתנו, הוא גר בעליונים. ישנה במעמק רוחם של הגויים ההם, גם הם, הם יודעים שיש אל אחד שהוא מעל העולם, תוכן פנימי לעולם, לחיים, להוויה. יש אתאיסטים גם, וזה נכון, אבל
סך הכל, המין האנושי, הם מאמינים בשם. בצורות שונות, אופנים שונים. אז מה ההבדל? אבל הם לא זכרו. הם לא זוכרים שיש אלוהים. כלומר, זה לא משפיע על החיים שלהם כלום. זה ידיעה. זה אמונה. זה לא חיים. זה כמו שאנחנו אומרים בשל. אתה יודע שכדור הארץ מסתובב מסביב לשמש ולא להפך? ומה פתאום? נו באמת. אתה לא מעודכן? כבר לפני 500 שנה הוכיחו. טוב, תודה רבה שאמרת לי. אני שוחר מדע. אם אתה יודע עוד דברים כאלה, תגיד לי, זה ישמח אותי. אולי אתה יודע איפה אפשר לקנות פיתה פלאפל. כלומר, מי מסתובב מסביב למי, זה לא נוגע לחיים שלו. נוגע, הוא רעב. שיחה ב'. אתה יודע שיש אלוהים? איפה יש אלוהים? נו באמת, צריך להתעדכן. כבר לפני 2,000 שנה הוכיחו שיש אלוהים. תודה מה, תודה שאתה אומר לי. אני אוהב לדעת דברים. אני שוחר דעת. אתה יודע אולי איפה יש פיתה פלאפל. כלומר, זה לא משפיע על החיים שלהם. זה הכוונה. לא זכו ולא דבקו בו. האמונה בשם זה אמיתית, זה דבקות בשם. אשתך אומרת לך, אתה אוהב אותי? כן. טוב, בסדר, גמרנו את השיחה. אוהב, כן, נו, אל תבחי לי כל הזמן. טוב, זה לא, אני חייב. זה חייב לבוא לידי ביטוי. שהם לא מצווים, זה לא מדויק, כי אחד משיבה מצוות בני נוח היא לא להאמין עבודה זרה. בואי לי ספר הזה, הנה. פרשת נוח. לא זוכר כלום מה כתוב בספר הזה, חוץ מזה. אז יש הדבר הראשון עבודה זרה, השני ברכת השם. אסור לחרב ולגדל את השם. עכשיו איסור עבודה זרה, שיתוף, אז הוא לא חייב. אם הוא אתאיסט, הוא לא עובר על איסור עבודה זרה. עכשיו, מצוות הנפרטות משבע מצוות, לפי עבודה זרה. עבודה זרה, ייחוד השם, שהרי הוזהרנו על השיתוף. מעביר באש, מחשב, קוסם, מעונן, רשימה ארוכה. כלומר, איסור עבודה זרה כולל אמונה בשם. וזה לא קשה להבין. שבע מצוות נוח. זה נורמלי. מוסר טבעי נורמלי. הוא לא מאמין בשם, אז מה? הוא לא נורמלי, מה? אז כל העולם ריק. לא דבקו בו ולא שמו את דרכי חיי האדם על פיו. הספר הגדול של הרב קוק, עקבי הצאן, שמסביר איך זה ללמד את עם ישראל. מה ללמד? יש הרבה הקדמות, ואחר כך צריך ללמד שני דברים. דעת אלוקים,
עבודת אלוקים. אחר כך צריך למד כל מיני דברים, ארץ ישראל, אבל דעת אלוקים. דע את אלוקי אביך ועובדהו. אם אתה לא עובד, אז אתה לא יודע באמת, אתה לא באמת הבנת. מי זה לא יודע, ידיעה תיאורטית שם. הוא שם ולא... הרמב״ם בשם אריסטו, הוא שם, הוא לא מכיר אותך, אתה לא מעניין אותו. הוא לא, אין השגחה פרטית, אתה יכול להתפלל. אולי זה טוב להתפלל, זה מדיטציה וכו', אבל הוא לא מקשיב. יש השגחה כללית, אומר אריסטו, השגחה על המין. כלומר, מין הפילים לא ייעלם, מין הצמחים לא ייעלם. איך? על פי מנגנוני טבע מאוד מאוד חכמים. אז... אבל אם גוש בוץ נופל על 1,000 נמלים והורג אותם, זה לא סותר את ההשגחה הכללית. ואם הוא נהיה עם 1,000 אנשים טובה, זה לא אכפת לו, יש עוד מיליונים. אז האל לא אכפת לו ממך. יכול להיות שאם אתה מתעניין בו, מדבר עליו, זה טוב ויפה. הוא אומר משל שמתאים ליוונים. זה כמו אישה יפה ברחוב, היא שקועה במחשבותיה, לא עסוקה באף אחד. אבל כיוון שהיא יפה, כולם קצת סוטים מן הדרך להסתכל עליה ומסתכלים עליה. זהו, אותו דבר האל, כמו אישה יפה. אז זה לא מקרין על החיים שלהם. שכמובן, אחר כך, זה מאוד ירגיז את האנשים שלחמו בעד התיקון החברתי. הם אמרו, מה זה פה העולם? מלא עוול, מלא סבל, מה זה פה? צריך לטפל בזה. הם אמרו, הנוצרים, לא צריך לטפל, לא חשוב, עזוב, העיקר להתפלל, לא יודע מה. זה לא משפיע על החיים. בכל משך החיים, דבק האדם. דבק האדם על פיהם, רק באיזה חלק ופרט מהחיים וההוויה. כלומר, יש דבר בחיים שמאוד חשוב לו. חשוב לו מדע, חשוב לו לאכול, חשוב לו לעזור לאנשים, חשוב לו לטייל. אבל זה לא דויקות בשם, זה צריך להקרין על כל החיים כולם. הכל צריך להיות שונה. ודאי שאוכלים, ודאי שמטיילים, הכל עושים. אבל מתוך דבקות בשם. מהלך בדרך, הוא פוסק ממשנתו, ואומר, מה נאה אילן זה? מה נאה ניר זה? מעלה עליו הכתוב כאילו מתחה בנפשו. למה? הרי צריך לראות את הדברים, שאפילו ברכות, הרואה עצים מלבלבים בניסן וכולו, הרואה בריאות יפות, מברר. מסביר רב סיודה במאמרו, נויו של אילן, זה לא בכרך הזה, זה בכרך בית, פוסק ממשנתו. אם הוא אומר, מה נאה ניר זה של ריבונו של עולם, יפה מאוד. אבל אם הוא אומר, נאה ניר זה, ולא מעניין אותו ריבונו של עולם, אז הוא מלא כאילו מתחה בנפשו. הוא התנתק ממקור החיים. אז איזה כוח מיוחד מכוחות
הכלליים השונים של ההוויה. דבר אחד בהוויה מעניין אותו, או בפרטיות של זרם חייו האישי המיוחד, או שהוא מתעניין בעצמו, חשוב לו עצמו. לפעמים אדם חשובים לדברים בעולם, אמרנו מדע, פוליטיקה, לפעמים חשוב לו הוא בעצמו, לאכול, לשתות, ליהנות, לטייל, ושכח את המהלך הכללי האלוקי של כל החיים וההוויה עם כל כוחותיהם, פרטיהם וחלקיהם. הוא שוכח שריבונו של עולם מנהל את כל ההוויה, מתגלה בכל ההוויה, ואתה צריך לפגוש ריבונו של עולם בכל דבר בהוויה. איך עושים את זה? אז יש תרי"ג מצוות. אתה לא צריך להמציא דברים. שכחי אלוהים היו הגויים האלה. הם שכחו שיש אלוהים. תשאל אותו, יש אלוהים? רגע... כן, עקרונית כן. איך אומרים? עקרונית. כאילו, כאילו. אבל זה לא בא לידי ביטוי בחיים. הוא שכח. כמו שוגג בשבת. למה הדלקת את האור זה שבת? אני שכחתי. אז הוא שכח שיש אלוהים. שכחי אלוהים, תהילים. גם בעמוד קלט, ישראל שעמדו על הר סיני, שורה 12. לא. הזכירה האלוקית, המתמדת, לעומת הגויים שהם, הם שכחי אלוהים, הגויים. זה לא בא לידי ביטוי בחיים. זה סתם אמירה, קביעה, statement. היו הגויים ההם, וגם בני ישראל בשפלם ובלכתם בחוקותיהם, כמו שכחו את צור מעוזם. שכחו שיש אלוהים, וגם היהודים מתבוללים כמו גויים. שכחו שיש אלוהים. אז מה? כל החיים, אלוהים, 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 זה לא מדרגה שלנו, אנחנו יהודים פשוטים, נו. וגם נחנק. מה? אמרנו קודם, גם אנחנו אוכלים ושותים, אבל אנחנו לא שוכחים שיש אלוהים. לכן אנחנו אוכלים אחרת. אוכלים דברים אחרים, ומברכים ברכת המזון, וכן הלאה. השקפת האחדות, אחדות, השם אחד ושמו אחד. היום, ביום ההוא, השם אחד ושמו אחד, כל המין האנושי. כרגע זה רק אנחנו. של התרבות הישראלית, השקפה הישראלית, החינוך הישראלי, האופי הישראלי. גם היא לא כפרה בהמון הריבויים והסתירות אשר בהוויה ולא העלימה עיניה מהם. אנחנו יודעים מה שיש בעולם. אנחנו לא חיים על הירח. כל מיני דברים יש בעולם, יש גם כל מיני סתירות ומאבקים והתלבטויות. הכל ידוע לנו. אנחנו יודעים. לא תחו עיניה מראות את כל הטבע. יודעים מה שקורה בטבע, בצמחים ובבני אדם ובנישואין, הכל ידוע לנו. עם כל העובר והחולף שבו. הצמח הוא פה, יום אחד הוא ימות. אבל גם זה חלק מהחיים. עם כל המשתנה, המתחדש והמתהווה שבו. אנחנו יודעים שיש שינויים בעולם. אנחנו לא תקועים. תקועים ומנותקים. אנחנו אנשים מודרניים. מישהו אמר לי, מישהו כתב מאמר בחוברת שיחלקו השבת בעיתון מקור ראשון וגם ישים בתי כנסת. הוא מציע שיהיו, הוא אומר, שלושה סוגי יהודים. דתיים. לא, לא זוכר. יש דתיים מודרניים,
זה נקרא לאומי דתי, הוא מודרני, ויש יהודים חרדים לא מודרניים. זהו. הוא לא דן על הציונות, מודרני. מי שמודרני הוא לייט. מי שלא מודרני הוא חרדי. לא, צריך להיות דתי מודרני. ככה סיכמו לי את השיטה שלו. נוודאי שצריך להיות מודרני. זה לא מודרני העת הזה. כשהייתי ילד לא היו עיתים. היו כותבים עם מטבילים, ציפורן ודיו. אחר כך המציאו עת נובע, שכמובן גם נבע בתוך הכיס וזה. אחר כך המציאו עת כדורי, שגם נבע בתוך הכיס. אחר כך המציאו עת כדורי שעושה קליק, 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 קליק. אני לא מודרני שיש לי טלפון בכיס? אני לא מבין, מה פרושה אני לא מודרני? אלא יש דברים מודרניים טובים, יש דברים מודרניים לא טובים. צריך לסנן. לא, צריך להיות מודרני, לדעת מהלכים בעולם. אנחנו לא יודעים מה מהלכים בעולם. אנחנו לא יודעים שצריך צבא, לא יודעים לארגן צבא, לא יודעים לארגן כלכלה, לא יודעים לארגן מדע. מה, אין לנו רדיו? אני לא יודע מה הוא אומר, אני לא מבין מה הוא אומר. קבל את האמת ממי שאמרה. אבל הכל מתוך אמונה בשם אחד. אז יש צורה אחרת שאדם משתמש בטלפון אם הוא מאמין שהשם אחד, ואם הוא לא מאמין שהשם אחד, הוא משתמש אחרת. לא יודע מה הוא כותב. אין לי כוח לקרוא גם. אז ביקשתי ממישהו, בבקשה תקרא, תגיד לי מה כתוב פה. מה, תחיל לקרוא כל מה שכותבים? מוח התואה, אדוני מלך, לא משהו הכל נדור. הוא קורא לזה הדרך השלישית, או הסוג השלישי, או הציבור השלישי. דתי, מודרני, דתי מודרני. אז זה מה שצריך ליצור. לא הבנתי. למה דיברנו על זה? אנחנו יודעים, כל העובר והחולב, כל המשתנה, המתחדש, המתהווה בו, עם כל ההתרוצצות והמלחמה התדירית שבהם. מלחמה לכל בשר, לכל ירקות, לתת זה, להיות סוציאליסט, להיות ליברלי, להיות קומוניסט, להיות קפיטליסט, אנחנו מכירים כל הדברים האלה. יש מלחמות ביניהם. מה, אנחנו לא יודעים? מלחמה תדירית שבה. לא חייב להיות מלחמה בנשק, כמו באוקראינה. אבל יש מלחמה. האם השפעת רוסיה או השפעת אירופה? איך קוראים לזה? אירופה, נאטו, נאטו. השפעת נאטו. אוקראינה, חצי השפעת רוסיה, השחי השפעת נאטו. הבנתי. אפשר להילחם? כן, תגדיל השפעת רוסיה. לא, אבל הוא יורה. אתה הגזמת. כן, לא צריך לראות. הבעיה היא שהשפעת נאטו גדלה גדלה, והשפעת רוסיה יורדת יורדת. איי, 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 איי. מי שבא רבותינו יברך את רוסיה. פעם שאלו אדמו"ר, האם יש ברכה, האם יש תפילה לקדוש ברוך הוא שישמור על הצער, צער רוסיה, מה ודאי. השם יתברך, ישמור על הצער, רחוק מאיתנו.
אבל שיש מלחמת תרבות, תרבות רוסיה, תרבות נאטו, אל תשאלו אותי מה זה, לא, זה, זה בדיוק מה הם רוצים. זה השפעה פוליטית. אנחנו יודעים, לא נעלם ממנו מתוך כך ערכם הרב של כוחות הטבע השונים. מה, אנחנו לא לומדים מדעים? אנחנו לא המצאנו את ה-Waze ולא המצאנו את הדיסק-און-קי, מדינת ישראל ועוד הרבה המצאות. ברוך אתה אדוני מלך העולם, נפש חסכם, חסכם המלכה, מה שמורצה, חוס נפש כל חייבים. אנחנו יודעים שצריך מים בעולם, שיש מיליארד אנשים שאין להם מים לשתות, רק מים מלוכלכים. ודאי. אבל אנחנו מברכים שהכל לפני כן, בורא נפשות אחר כך. זה אותם המים. כוחות הטבע שונים, כוחות הגבורה. אדם מאמין בשם, הוא לא סמרטוט, הוא לא פסיבי, הוא לא שוכב ללא מס. כוחות היופי, דברים יפים, הרמוניה, הנאה, אנחנו נגד הנאה. לא נגד הנאה. אבל צריך לסדר את ההנאות מתוך אמונה בשם. כוחות המוסר. מלחמות בין כוחות המוסר. הגמרא מלאה מלחמות. לקבור את המת או להקריב קורבן פסח. נו, מלא. מסכת שבת, זה, פיקוח נפש, לא פיקוח נפש. אבל שבכל זאת ידה ואורתה, בכל הדברים האלה, השם אלוקינו, השם אחד. אז אנחנו לא מתעלמים, אנחנו יודעים כל מה שקורה בעולם. כוחות טובים, כוחות לא טובים, לוקחים את הדברים הטובים, וכולו, מסננים, מבררים. איך מבררים? מתוך אמונה בשם, דבקות בשם. אתה הוא עד שנברא עולם, ואתה הוא מי שנברא עולם. אתה הוא בעולם הזה, ואתה הוא לעולם הבא. ריבונו של עולם, הוא לפני העולם, והוא ברא את העולם, בתוך העולם. אתה הוא בעולם הזה, העכשווי, ואתה בעולם העתידי. בלועזית, לפני העולם, טרנסנדנטי, טרנס, מעבר, מעבר, מעבר. בתוך העולם, אימננטי, פה. סובב כל עלמין, ממלא כל עלמין. אדון עולם אשר מהלך בטרם כל יצר נברא, נעשה בחפצו כל, אזי נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. השם אחד ושמו אחד לפני העולם, וגם עדיין עכשיו השם אחד ושמו אחד. לא נכון, עכשיו הוא לא אחד. יש השם, יש שולחן, יש עת, יש הרבה דברים. לא נכון. גם עם כל הדברים הרבים, השם אחד. מהר"ל, נצח ישראל, פרק ראשון או שני או שלישי, הגויים עובדי עבודה זרה. למה הם עובדים עבודה זרה? כי הם רואים הרבה כוחות בעולם, שונים. אז זה צריך להיות אלים שונים. יש חוכמה, יש יופי. זה לא אותו דבר, חוכמה ויופי. אז יש אלילת היופי ויש אלילת החוכמה. ויש שלטון. שלטון זה לא קשור ליופי, לא קשור, אלילת השלטון. אז הבחור הנחמד, רועי צאן, פריס, היו מריבה בין שלושת האלילות האלה. ניגשו אליו, הנה תפוח זהב,
תן לאלילה שאתה בוחר. מה אתה בוחר? יופי, אלילה יפה, או אלילה שולטת, חזקה, או אלילה חכמה, חכמה. התלבט, נתן לאלילה היפה. כמובן, שניים אחרות קינו בה, והתסיסה מלחמת טרויה. כתוצאה מהריב הזה נהרגו הרבה אנשים. האם באמת הייתה מלחמת טרויה? לא הייתה מלחמת טרויה. מחלוקות בין ההיסטוריונים, יש לנו בעיות אחרות בחיים, כאילו לדעת אם זה מוקצה או לא, אבל לכן אומר המהר"ל, יש ריבוי בעולם, אז יש הרבה אלים. וכמובן, הריבוי הכי קשה זה הטוב והרע. זה העושר וזה האומללות. אם האל הוא טוב, איך יש אומללים? אז הוא רע. אז אם יש רע, למה יש עושר? שני אלים. אל טוב, אל רע. זהו. האל ושטן. מסכת סנהדרין למתת עמוד ב', שני אלים אצל הפרסים, ההורימן, ההורימז. ההורימן הוא כולו טוב ונחמד, ההורימז הוא מגיל אחד גדול. הכל מתורץ. שניות קוראים לזה. אלא שחכמים לועגים על עבודה זרה. שכחתי, האל הטוב הוא אחרי על החלק העליון של הגוף, הצילי, הרימזד, הרימזד, על החלק הנמוך של הגוף, שירותים, דברים כאלה. אז הם לועגים. האל העליון, הוא זורק השפעה בשטח של האל התחתן. זה התנהגות, זה לזרוק השפעה אצל השני, קצת דרך ארץ. אם כן, יש הרבה אלים. אומר המהר"ל, לא נכון. מהאל אחד יוצא הריבוי. הוא אחד, הוא שמו אחד, והוא עושה כל אלה. הוא מתגלה בכל אלה, ורוצה כל אלה, ואתה צריך לפגוש אותו בכל אלה. איך מן האחד יוצא ריבוי? רבי אברהם בן עזרא, התחלת פירושו על קהלת, מן האחד יצא הריבוי, כפי הכנת המקבלים והמופת, השמש תלבין את הכביסה ותשחיר את פני הכובס. אז השמש היא מלבינה או משחירה? תלוי אם אתה כביסה או שאתה כובס. אצל אשכנזים. ספרדים לא משתספים. ספרדים משתספים? לא. אבל רבי אברהם עזרא הוא ספרדי. אבל הוא מתחשב באשכנזים. נתן להם משל על אשכנזים. אשכנזים הולכים לים, הולכים עם קביעות, סרטמות. טונות של משחה, מהספרדים לא. יש לפעמים שני הורים, אחד אשכנזי, אחד ספרדי, והילדים מתפצלים חלק כאלה, חלק כאלה, הולכים לים, חלק חוזרים סחופים, חלק לא. איפה השוויון? איפה הצדק? אם כן, השם אחד, ומיני אחד יוצא הריבוי. כמובן, זה דבר עמוק, אבל זה האמונה, השם אחד. אמנם כן, רואים אנו בכל מלוא רוחב והוויה פרטים רבים, חלקים שונים, מעוטי ימים וחלושי כוח, מלאי קרעים וקטעים, פירודים וניגודים, באין שלום ונחת. כל כך הרבה דברים יש בעולם. דומם צומח, אם מדבר, איש אישה, ילד ילדה, מבוגר צעיר, אנגלים צרפתים, וכולו וכולו, חוכמה, יופי, איזה משמש אדיר העולם. וכמובן, עם סתירות ביניהם, ומאבקים, וכולו.
כוחות נפש שונים, מנוחה, חריצות, גבורה, זהירות. אנחנו יודעים, קרעים וקטעים, פירודים וניגודים, ואין שלום ונחת. והחזיונות השונים והמשונים של כל אלה, יש שיצערו ויחריבו את הרגשותינו, ויש שירבון עונג וחדווה. לפעמים אתה יוצא נבוך לגמרי, מבולבל לגמרי, אתה לא יודע איפה לשים את עצמך, ולפעמים אתה אומר, או, מגוון, יפה. השקפה פירודית או השקפה מאחדת. הרב הגריד, סולובייצ'יק, הוא אומר שהעולם לא אחדותי, שהעולם קרוע, מאוד קרוע, וזה עולם בו צריך ללכת ולעבוד את השם, בעולם קרוע. דוגמה של עולם קרוע, עקדת יצחק, אוהב את בנו, וגם הבן שלו צדיק, והוא גם הבן היחיד, בנך, יחידך, אשר אהבת. מצד שני יש ציווי אלוקי, קח את בנך, אז הוא קרוע. זה מאמר שנקרא אהבת התורה וגאולת נפש הדור. הפתיחה, האם אתה שבע רצון מתלמידי ישיבה? הוא אומר לו, אני לא שבע רצון, כי הם, אין להם מסירות נפש לתורה. הם דואגים למצבם הטוב, הם לומדים תורה. לא נכון, צריך מסירות נפש, כמו עקדת יצחק. קח את בנך, את יחידך, אל תחשוב שאתן לך בן אחר, לא אתן לך בן אחר. אל תחשוב שתשכח אותו, לא תשכח אותו. תיכנס בבית, ריק, לבך יהיה נשבר. ובכל זאת, קח את בנך. אתה צריך להתהלך בעולם קרוע. זה בניגוד לרפורמים, כמובן. כל זה בספר שלו, במאמר. איש ההלכה. איש האמונה הבודד, איש ההלכה. הרפורמים הם אויבים אוהבים, הם אוהבים עולם, נחמד. יש להם בית כנסת, מה עושים בית כנסת? שרים, מנגנים, אתה יושב על יד אשתך, בוא לא על יד איזה אבוזה כאן משעמם, זה נחמד. בשביל מה נכנסים את הכנסת? בשביל שלוות נפש, peace of mind, כי עולם בחוץ, רצים, נוסעים, משתגעים וזה. peace of mind. אז הוא לוחן נגד ה-peace of mind. אבל כמובן, גם אנחנו אוהבים שלוות נפש. ושכחתי לומר, וכן הוא קרוע אהבת האל או אהבת הבן. אבל איך זה נגמר? שהוא לא צריך לעקוד את יצחק. עכשיו אני יודע שאתה אוהב את האל, אתה ידעתי, קירי לי מטה, ואהבת האל זה כולל אהבת הבן. זה לא סותר. אהבת הבן היא סניף של אהבת האל. סע. אז אומרים עלינו, אתם במרכז הרב, אתם אוהבים הרמוניזציה. אוי אוי, זה רק פסיק את השיר. הרמוניה. לא נכון. העולם הוא לא הרמוני. העולם הוא קרוע. אבל לא נכון. אתם משולש. רחב, משרים שיהיה אחד. אנחנו מאוין, השם אחד, ריבוי,
מחזירים את הריבוי. אין סתירה. אפשר לסדר הכל יחד. אבל איך עושים את זה? ראיתי ספר טוב שעוזר הרבה מאוד לסדר סתירות. ראיתם את הספר הזה? גמרא. הגמרא כמעט הכל זה סתירות. לא כתוב הגמרא צריך לשמור שבת. אתה צודק, צריך לשמור שבת. אשרי שומר שבת. שומר שבת מחדש. אז זה נרדם על הגמרא. יש זה מלא קושיות סתירות. הגמרא. ספר המדע לתרץ סתירות. טוב, עד כאן. בעזרת השם.